הגיע הזמן שנעשה סדר, והנה רשימת הצמחים שרעילים לכלבים שלכם בדירוג מהכי מסוכן להכי פחות מסוכן. בואו נתחיל. ראשון, מהווה סכנת חיים, דקל ננסי. אפילו כמות קטנה ממנו מסוכנת. צמח השני, רעילות בינונית עד קשה, אדניום, נקרא גם ורד המדבר. מכיל רעלנים שעלולים להשפיע על הלב ועלול לגרום לבעיות חמורות. דרגה שלישית, רעילות קלה עד בינונית, דיפנבכיה ופוטוס. האמת זה שני הצמחים שיש לרוב האנשים בבית, וכן, הם רעילים לכלבים שלכם. הם עלולים לגרום לריור, להקאות ולגירוי בפה. אגב, גם לבני אדם, דיפנבכיה רעילה. והצמחים שנמצאים ברעילות הקלה, דמיה קוקוס והסנסיברה. אלו הצמחים שאתם צריכים להרחיק מהכלבים שלכם. אז שלחו את הסרטון הזה לכל מי שיש לו כלב וכדאי לו לדעת את זה. ואם אתם רוצים סרטון על צמחים רעילים לחתולים, תגיבו חתולים!